היי, כאן תום, וזו התוכנית. היום איתנו כאן אור. היי, אני אור. אז אור, מה שלומך? אני בסדר, תום, אתה ממש ממש מלך, אתה אדיר. מה אתה עושה? מה? התחלת להקליט בלעדיי? לא. אני רואה את הטיימליין רץ. למה? התחלת להקליט בלעדיי? לא, אני לא. לא. איך אתה יודע בכלל איך מפעילים את הדבר הזה? אני יודע הרבה דברים שאתה לא יודע שאני יודע! יא בן זונה! מה זה אומר? יא, סבבה! בוא תעשה את כל התוכנית לבד! סבבה! אם בלעדיך יכול להסתדר בידיי! סבבה! סבבה! בוא נראה כמה טוב ילך לך! אוקיי! לך! לא צריך את השטויות שלך! אז אור, מה דעתך עליי? אני חושב שאתה ממש מלך. אני חושב שאתה ממש חתיך, אתה טוב בהכל. כן, וואי, תודה, אור. כן, אתה ממש טוב בהכל, אתה מלך, תום המלך, אור האפס, אני ממש לא טוב בכלום. כן, אתה לא טוב בכלום? לא, אני ממש אפס, אני גרוע, אני מכוער. אז אור, מה חשבת על הסרט האחרון של בטמן? אני חשבתי שהוא ממש טוב, כן, מה... על מה אתה מדבר? הוא ממש גרוע. מה אתה מדבר? הוא מעולה, זה ממש טוב. אתה מבין יותר בקולנוע ממני? אני מבין הרבה יותר בקולנוע ממך, על מה אתה מדבר? יאללה, די, מפחיד. אני טוב, אני טוב, יש לי פיצול.